אוקיי, אז בסרטון הזה אני אראה לכם איך שמים אגף בוקרים כמו שצריך. טוב, שמתי אותו, באמת, אז אני אסביר לכם קצת על אגף בוקרים. זה אגף בוקרים כמו שאתם רואים, שחור, של חברת קודי ג'יימס. יש כמה מידות, אני קניתי את מידה 42, במידה אמריקאית זה 8.5. מידה יש רוחב, אני קניתי את רוחב D שזה נורמלי, יש EE שזה יותר רחב, רואים? אני משתמש בגרבי כדורגל ארוכות, זה יותר נוח לרגל. שומעים את הצליל של המגפיים? מי שיש מגפי בוקרים אוהב להרעיש שהוא הולך. זה בגלל הסוליה, תראו את הסוליה. מעקב. ככה צריך להיות העקב.